תודה שחזרת באמת. אתה יודע מה השעה? איפה היית? אצל אבי, נגמרה לי הסוללה בפלאפון. אתה בטוח? כן. מה זה? מה זה מה? מה זה? סומסום? מה? מה פתאום? מפוזר עליך סומסום, יא בוגד? אתה בוגד בי? מה, עם מי? עם הלחמניה? עם בייגל? וואו, אני לא יודע בכלל מאיפה הבאת את זה. איזה סומסום? בוא'נה, את פרנואידית לגמרי. אני פרנואידית, מפוזר עליך סומסום, יא בוגד? אני לא מאמינה. אני את החיים שלי נתתי לך, ואתה הולך ומתרוצץ עם כל מיני לחמניות? אני בחיים שלי לא חשבתי מי זה? זה אף אחד. אל תשנה נושא. אני מבוטו. מבוטו, you go clean the מגירת לחם, yes? מי זה היה? אני דורש לדעת מי זה היה. ומה זה העובי הזה? זה אף אחד. סומסום, מה?